Uh-huh. וכה סוברננו צדיקים במוענוי. אי, איי, איי, לישורים נבוס סהילו, בפי ישורים,

מקהלות רבבות. שכן חוי כל היצורים לפניך עמוינוי אלוהינו ואלוהינוי אבויסנו להוידויס להלל לשבח לפואר מים להדר, לבורך, לעלי ולקלס. על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי, עבדך משיחך השתבח שמחו לו עד מלכנו. ברוחויס והוידויס מאתו ועד אילום ברוך אתו המוינוי אל מלך גודל בת איש בוחויס אל הוידויס אדוי נפלויס הבוי חר בשירי זמרו מלך אל חיו עילומים. שיר המעלות ממעמקים קראתיך עמוינוי, עמוינוי שימעו וקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, עם עוונות תשמור יא המוינוי מי יעמוד, כי אימך הסליחה למען תיבה ראי, כיוויתי יא מוינוי כיבתה נפשי, ולדברו אוכלתי. נפשי למוי נוי, מי שומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל המוי נוי, כי אם המוי נוי החסד, והרבה אימו יפנות, והוא יפנה את ישראל. Mikol kol avonotav, Yidgadal, Yid Kadosh, Rabo, Amen.

בחי איכוין וביוי מייכוין ובחי איכול מייס ישראל איי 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 ובזמן קוראים איי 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 איי

דם עירון בעולמו ואמרו אמן. בורכו אשא עמוינוי המבוארוך. ברוך עמוינוי המבוארוך. לא אלום ועד. מרוח מוי נוי אמוערוך לוילום וואד מרוח תו אמוי נוי אלוי קיינו מלך אילום יויצר אור ורחוי שך אוי, שא שלוים, וברס הכל, המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים. ובשבת הכל ידעוך. וכולם פותחים את פיהם, בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה, ומברכים ומשבחים ומפרים. ומריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך. להקדיש לי עוצר בנחת רוח, בשפה ברורה ובנעימה, קדושה כולם כאחד, עונים ואומרים בירה. קדוש, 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 עמוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש, ברעש גדול, מתנשאים לעומת צרפים, לעומתם, משבחים ואומרים. ברוך כבוד, המוני ממקומו. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהירה לאורו. ברוך אתה מוינוי, יוצר המאורות. אהבה רבה, ותנו השם אלוקינו. כי אל פועל ישועות אתה, ובנו בחרת מכל עם ולשון. וקירבתנו לשמך הגדול סלע באמת, להודות לכל יחדך באהבה. ברוך אתה מוינוי, הבוחר בעמו ישראל. באהבה, שמה ישראל, עמוני אלוקינו, עמוני אחד. עמוני, אלוהיכם אמת. גואלנו, גואל אבותינו, יוצרנו, צור ישועתנו. פודנו מצילנו מעולם שמך, אין אלוהים זולתך, עזרת אבותינו עתה ומעולם. תהילות לאל עליון, ברוך ומבורך, משה ובני ישראל חנו שירה בשמחה רבה. ואמרו כולם. מי כמוך באלים אמוני, מי כמוך נדר בקודש? נורא תהילות עושה פלא. שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים. יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, המינו ימלוך לעולם ועד. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, עובדי חינומך, יהודה וישראל, גואלנו המינוי צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה המינוי.

היי ברוך אתה השם, ברוך הוא ברוך שמו אלוקינו ואלוקי אבותינו אלוקי אברהם

גוי מל, חסודים תועבים, וכהנה הכל, איה יא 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 ים, איה יא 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 ים, וזועך חסדי היבס, ומביא לבני לבניהם למען שמוי באהבו. מסוד חכמים ונבונים ומלמד דעת מבינים, הבטחה פי בתפילה ובתחנונים, לחלות ולחנן פני מלך מלכי המלכים ואדוני האדונים. יראתי בבצעותי שיח להשחיל, קומי לחלות פני נורא ודחיל. עם, וקטונתי מס לכן אזחיל, תבונה חסרתי וכוחיל. יוצרי הבינני מורשה להנחיל, הילני ואמצני מרפיון וכיל.

היעטר לניגשים ונחשבים כזכיל. חנון כהבטיחך לבין נקרת מכיל, זכי כשוב בעת התחיל. קרבייך מרו בחוקרך חל ומאימת הדין נפשי תבחיל, אם כי גמול הלב יכיל מקורי עפאפאי, אזיל כמזחיל. איי, צדקה אקווה ממך ואוכיל. יושר הוריי, זוכרה להאכיל. חם ליבי בהגיגי הגחיל, יסתער מקרמי, בעת אתחיל. זוכרנו לחיים, מלך חופץ בחיים. וחוסבנו בספר החיים אוי אוי יו יו אוי אוי יום אוי יו אוי יו אוי יום למען חוב אלוהים חיים מלך אוי זר ומוישיה ומוגן ברוך אתה עמו עיניי, מוגן אתה גיבור לעולם השם, מחיה משימתו רב ים מכלכל חיים בחסד, מחיי מישים ברחמים רבים, סומך נופלים ורועפך אוהלים, ומתיר אסורים.

מלך ממיס מי ומחיה ומצמיח מי חומו אכוע עבור רחמים זכר יצורו לחיים ברחמים בני להחייס מייסים, אהההם. ברוכת הומי נוי, מחיי המייסים, אמן. אם לא איך השם לא אלום, לא ציון. לדואר ודואר הללויה. ואתו קודוי שישבתי לוי סיסרואל אלנו. אתו הוא אלוי כאינו, בשומיים ובארץ, גיבור ונערוץ, דוגול מעבור פוסוך ויהי וציבו ונברואו זכרו לא נצח חי או אלומים תהור עיניים וכך הלאה חי וכיום, נוירו ומורוים וקודוש תועיר וסוריה, להכריס כל מירייה, ותוקדש ביודעי להריה קדוש. והקהל חוזר. מלך זכור, מלך זכור, אחוז קרן, לתוקעי לך היום בקרן. נורא וקדוש. השם מלך, השם מלאך, השם ימלוך לעולם ועד. מנגינה של כה אמר. אדירי איומה, ידירו וכל השם מלך, ברואי ברק, יברכו וכל השם הלך, גיבורי גובה יגבירו בכל, השם ימלוך, השם מלך, השם הלך השם ימלוך לעולם ועד. וכך הלאה עד סוף הפיוט. ובכן לך כל יחתירו לאל עורך דין, לבוכן לבבות ביום דין, לגולי עמוקות בדין, לדובר מישרים ביום דין, להוגה דעות בדין. לבתיק ועושה חסד ביום דין, לזוכר בריתו בדין, לחומל מעשיו ביום דין, לטהר חוסיו בעדין. וכך עד סוף הפיוט. ביום שני של ראש השנה, יש כאן את "ובכן ויביא שורון מלך", מלך עליון. אמיץ המנוסה לכל ראש מתנשא, אומר ועושה, מעוז ומחסה. נישא ונושא, מושיב מלכים לכיסא, ליד ימלוך, מלך עליון. <coughs> גיבור מגבורות, קורא הדורות, גולן נסתרות, אמרותיו טהורות. יודע ספרות לתוצאות מזרות, לעדי יד ימלוך מלך עליון. וכך הלאה על עד סוף הפיוט. ועכשיו קדושה. קדושה של שחרית מתחילה. ובכן לך תעלה קדושה, כי אתה אלוהינו מלך. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאיך וקרא זה אל זה ואמר קדוש, קדוש, קדוש עמוני צבקות, מלוא כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מתנשאים לעומת צרפים, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד, המוני ממקומו. ממקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון? בקרוב בימינו, לעולם ועת תשכון. תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים. ועינינו תראינה מלכותך כדבר האמור בשירי עוזיך. על ידי דוד, משיח צדקיך. ימלוך לא המוני לעולם, אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור, נגיד גודלך. ולנצח נצחים, קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפנו לימוש לעולם לא ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה. אם שמנו לב, אז מאחרי קדושה, חוזרים למוטיב הקבוע של ראש השנה ויום כיפור, שהוא אותו מוטיב בחזרת הש"ץ של שחרית, מוסף. וגם מנחה. ובכן, תן פחדך מונע אלוקינו על כל מעשיך ואימתך. על כל מה שבראת, ויראוך כל המעשים, וישתחוו לפניך כל הבירויים, ויעשו כולם אגודה אחת, לעשות רצונך בלבב שלם. כמו שידנו השם אלוקינו ששולטה לפניך, עוז בידך. וגבורה במיניך, ושמך נורא על כל מה שבראת. ובכן תן כבוד המוני לעמך, תהילה ליראיך, ותקווה טובה לדור שלך, ופתחון פה אל לך. שמחה לארצך, וששון לעירך. וצמיחת קרן לדוד עבדך, ועריכת נר לבן ישי משיחך במרב ימינו. ובכן צדיקים יראו וישמחו, וישרים יעלוזו, וחסידים ברינה יגילו. ועולתה תקפוץ פיה, וכל הרשעה כולה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. ותמלוך אתה, אדוני, לבדך על כל מעשיך. בהר ציון משכן כבודך, ובירושלים עיר קודשך, ככתוב בדברי קודשך. ימלוך המוני לעולם אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה. קדוש אתה ונורא שמך, ואין אלוה מבעל עדיך, ככתוב ויגבה עמוני צבאות במשפט, במשפט, ואל הקדוש נקדש בצדקה. ברוך אתה עמוני, המלך הקדוש, אתה וחרטנו. מכל העמים אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות וקידשתנו במצוותיך לעולם לא, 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 לא. וקרבתנו מלכנו לעבודתך ושמך הגדול והקדוש עלינו קראת. ותיתן לנו, המוני אלוקינו באהבה, את יום הזיכרון הזה, יום תרועה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, אלוהינו ואלוהי אבותינו. יעלה ויבוא ויגיע וייראה וירצה וישמע ויפקד וייזכר זיכרוננו ופקדוננו וזיכרון אבותינו וזיכרון משיח בן דוד עבדך וזיכרון ירושלים מרקודשך וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך לפליטה לטובה לכן ולחסד ולרחמים לחיים ולשלום ביום הזיכרון הזה זוכרנו אמונה אלוקינו בוא לטובה, ופוקדנו בוא לברכה, והושיענו בוא לחיים. ובדבר ישועה ורחמים, חוס וחוננו, ורחם עלינו, והושיענו, כי אלך עינינו, כי אל מלך ענון ורחום ומתה. אלוקינו ואלוקי אבותינו, מלוך על כל העולם כולו, מכבודך. והנשא על כל הארץ בעיקריך, והופע בהדר גאון וזכה על כל יושבי תבל ארצך. וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה ואפו, המון האלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שא בעינו מטובך, וסמכנו בישועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת. לה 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 לה, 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 כי אתה אלוהים אמת, ודברך אמת וקיים לעד ברוך אתה מונאי, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ויום הזיכרון, אמן. רצה עמוני אלוקינו בעמך ישראל ובתפילתם והשם את העבודנת ברביתך ואישי ישראל ותפילתם באהבה תקבל ברצון ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים ברוך אתה עמוני ברוך הוא ברוך שמו המחזיר חזיון שחינתו לציון, מודים אנחנו לך, שאתה הוא המונה אלוקינו ואלוקי אבותינו לעולם ועד. צור חיינו מגן אישנו הטעולה דור ודור נודה לך ונספר תהילתך על חיינו המסורים בידיך ועל נשמותינו הפקודות לך ועל ניסיך שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת ערב ובוקר וצהריים הטוב כי לא חלו רחמך והמרחם כי לא תמו חסדיך מעולם קיווינו לך ועל כולם יתברך ויתרומם שמך בלכנו תמיד לעולם ועד. וכתוב לחיים טובים כל בני וריתך וכל החיים יודו חסלה, ויהללו את שמך באמת. אל ישועתנו ועזרתנו סלע. ברוך אתה מוני הטוב שמך, ולכן להודות אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו בברכה המשולשת בתורה, כתובה לדי משה עבדך, האמורה מפי אהרון ובניו כל ימיים קדושך, כאמור יברכך עמוני וישמרך, כן יהי רצון. אר המוני פניו אליך ויחונקה כן יהי רצון. ישא המוני פניו אליך, ויישם לך שלום. שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו המונה אלוקינו, תורת חיים ואהבת חסד, וצדקה וברכה, ורחמים וחיים ושלום, וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל, בכל עת ובכל שעה בשלומך. בספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה ניזכר ונכתב לפניך אנחנו וכל העמך בית ישראל לכם תביאו לשלום. ברוך אתה מוני, המברך את המוני, עמו ישראל בשלום. אבינו מלכנו, אומר הקהל לבד, עד ששליח הציבור מתחיל. אבינו מלכנו, אחזירנו, בתשובה שלמה לפניך. והקהל חוזר אחריו עד, uh, עד כותבינו בספר סליחה ומחילה, ואחר כך הקהל אומר כל אחד לעצמו. לסיום, קדיש שלם, כמו אחרי כל תפילת עמידה. מנגינה של שבת, לא המנגינה של מוסף. התגדל והתקדש מאיר הבא. ועל מה דברח, ירוטי וימליך מלכותי, בחייכון וביום יכון ובחייתו כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריבי מואמן. יהי שמי רבו מברך, לעולם ולעולמי דקודשו יאווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו לילה לילה מכל ברכתיו ושירת הדוש ברכתיו ונחמתת אמירן בעולמה אמרו אמן. תתקבל צלות תאון ובואו תאון לכל ישראל קדמו ובוני ושמיעו, אמרו אמן. יהי של אמרה במין שמאי וחיים עלינו על כל ישראל, ואמרו אמן. עושה השלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אמן.